משא ומתן, הוא התחיל, היה לו מסע באמת רציני, בגלל זה גם הדגשנו את המסע בתוכו. הכתיבה שלו התחילה פה בארץ, ואז נסעתי לאוסטרליה וחייתי שם איזה כמה חודשים, ושם עברתי איזה תהליך. גם עם הדיאלוג הזה עם עצמי, אם אני חוזר לארץ, או איך אני פורע את הסיפור הזה של להיות אומן, שזז בין העולמות ומחליט לחיות פה או שם, איך אתה שומר על הקריירה וכאלה, וכל הדיאלוג הזה יצר מרווץ של סיפורים כאלה, שנימיים ומאוד אישיים. מה שבאמת כאילו מאפיין את האלבום הזה, שהדברים שם, כשהוקלטו, חברים שלי שנגנו שם, לרוב הוקלטו בבתים שלהם, אבל התנועה שהייתה במסע ומתן היא הקריטית. הייתי רוצה להיות שהמוזיקה, בסופו של דבר, אתה שואל אותי איזה זמר, איזה אומן או איזה מפיק הייתי רוצה להיות בחיים האלה, הייתי רוצה להיות צלם שיכול לתעד את המוזיקה בלחיצת כפתור, ברגע שהיא קורית, וזה מה שקורה בחוץ. כשאתה קורא לאומן לבוא אליך לאולפן, אז הוא עובר איזה תהליך, חצי טקסי. הוא מכין את הכלי שלו, הוא מסתדר, הוא אומר וואלה, הוא שומע את השיר לפני, הוא יודע מה הוא רוצה לעשות, הוא כבר מביא רעיונות, הוא כבר בא עם כאבי ראש. ובסופו של דבר יש שם איזשהו משהו קצת מרולץ. וכשאתה בא ואתה תופס את הרגע, באמת תופס את הרגע שהם ג'מג'מים באיזה בית של חבר, או במקרה הזה, מה שאמרת לך בבית של המלאת הצגה שלנו, אחרי לילה שהופענו כבר, ואנחנו רבועים מאוד ונטולי אגו, ופתאום הוא עושה איזה ליין, אז אתה כאילו, אתה באמת תופס את הרגע האמיתי של הסיפור. אתה לא מעתיק אותו. אז זה מה שקרה איפשהו בהרבה מאוד במסע ומתן, בגלל זה הוא מאוד מאוד חשוב לי, כי הוא באמת יצירה שהיא מאוד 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 כנה למציאות שבאותו זמן הייתי, והיא תיעוד אמיתי של בלי יותר מדי פילטרים, בלי יותר מדי מניירות. למה שעברתי באותו הזמן ולהתלבטויות שלי, ובגלל זה קוראים לו מסע ומתן.